הם מתקרבים לאיזשהו מתקן שהם אמורים לחדור אליו, יש פטרולים של האויב, חיילי אויב מסביב, הם אמורים להיכנס ולצאת כדרכה של סיירת מטכ"ל בלי שאף אחד יודע, בלי אף יריעה, כאילו ולא נודע כי בא אל קרבו. ובאמת עמנואל והרצי צמודים הולכים בשקט ופתאום שומעים רחש בין השיחים, ברגע אחד הם נופלים, נעלמים, לא נושמים, לא משמיעים שום רעש, זיהו אותם, זאת אומרת אחד הפטרולים זיהה אותם, והרצי אומר לנו, אנחנו במרחק של 5 מטרים מהבן אדם. יוני רוטנברג, מחבר הספר עמנואל מורנו, המעט שניתן לספר, ביחד עם טל דנינו. מה שלומך? סדר, מצוין, בימים האלה במיוחד. אז זהו, מצד אחד זה ימים משמחים של לידה של ספר חדש, מצד שני זה על בן אדם שלא איתנו. נכון, יכול להיות שמה שאתה אומר זה גם הסיבה שרק היום 17 שנה, ואנחנו נמצאים ממש ביום הזיכרון שלו בדיוק, 17 שנה לא יצא הספר הזה. יכול להיות ששוב, זה לא ממש ההסבר, אבל יכול להיות שמה שמנע עד עכשיו כל השנים האלה זה היה כאב, עדיין אי אפשר להתעסק בזה בצורה של לספר סיפור, סיפור שהוא מעניין, סיפור שהוא קולח ומגלה הכל לכולם. זה עוד לא היה הזמן, יכול להיות שעכשיו משהו יבשיל, והשמחה פה היא לא השמחה האישית שלי, לא עליה אני מדבר, אלא השמחה שאנחנו חווינו מהמשפחה. השמחה שישבנו איתם יום לפני שהספר יצא במין סעודה כזאת שהם יזמו, וסעודה מפוארת עם שירים, עם שמחה, עם טוב להודות להשם, כי זאת הייתה התחושה שהצלחנו באמת אחרי מסע ארוך לשים בעולם איזשהו אבן זיכרון שתישאר תמיד מי זה היה אותו עמנואל מורנו. כן, זה הסיפורים ששמעתי ממאיה על ההיכרות עם עמנואל. גוש קטיף, אתה יודע, כזה של שנות ה-90, אווירה כזאת. מספרים חברים שלו כשהסתובבו בירושלים במרכז העיר. היו אצבעות כאילו, עמנואל מורנו, במכינה בכלל, שרו לו. הוא היה אגדה, הוא היה כמו איזה מוצג במוזיאון ההוא שעבר גיבוש מטכ"ל. הוא הראשון באלי שזה, שהיה לו את זה. היא מספרת את החוויה שלה כקיבוצניק, כמושבניקית, שלא התרשמה מזה כל כך. חברים שלה מהשכבת גיל היו במטכ"ל, בשייטת, מגלן, בסדר כאילו, מה זה מטכ"ל? היא הבינה אבל שצריך להתלהב, היא רצתה ככה להיות בחבר'ה, אז היא כזה נדחפה גם לעזרת נשים להבין מה קורה. אבל האמת היא שזה לא הרשים אותם, ודווקא זה מה שהכי דיבר לי עמנואל. מישהי שלא תעריץ אותו ולא עושה מזה סיפור, סיירת מטכ"ל, החיבור ביניהם הוא מאוד מעניין, זה מתואר פה בצורה באמת ארוכה. היום היא מעריצה אותו? גם אם מעריצה אותו, זה בטח לא בהקשר הצבאי. זה בהקשרים זוגיים, הוואיים, הסיפורים שהיא סיפרה וחלקם מופיעים פה בספר, באמת מתארים דמות מיוחדת גם בבית. הייתי פעם באזכרה של עמנואל, והרמטכ"ל הנוכחי הרצי הלוי, עוד לפני שהוא היה רמטכ"ל, דיבר שם, הוא דמה, ואשתו של הרמטכ"ל הנוכחי, הרצי הלוי, ממש ראיתי אותה בוכה. סיפור נוסף, אני זוכר גם אמירה של ראש אמ"ן לשעבר, שאמר, מאז ימי בר כוכבא לא היה לנו לוחם כמו עמנואל. ואני שואל את עצמי, מה ראיתם לאורך הסיפורים שבאמת מתחברים לדבר הזה, או שאולי אנחנו מגדלים פה סיפור מוגזם,
שכל אחד רוצה לפאר ולהקצין עוד יותר כמו היה גדול, אבל לא ככה דבר. כן, אז תראה, קודם כל הרצי הלוי, הוא באמת, קודם כל הוא גדל בצפון ירושלים באותם שנים, ביחד עם אמנואל, הם הכירו לפני כן, האחים הגדולים של אמנואל הכירו אפילו יותר טוב, גם אשתו גדלה שם, זאת אומרת, ההיכרות שלו עם אמנואל היא לפני הצבא באופן חלקי, אבל תוך כדי השירות ביחידה, אני לא יודע להגיד בנתונים, אבל הקילומטראז' המשותף שלהם במבצעים הוא אדיר. זה עשרות מבצעים ביחד, ויותר מזה. כשאימנואל בונה את היכולת המיוחדת בתוך היחידה, שמוסבר עד כמה שאפשר לדבר על זה בספר, מה באמת היה שם, פקד היחידה זה הרצי הלוי. ויש להם מצד אחד התנגשויות, כי צבא כמו צבא, כל שקל, כל הקצאה, כל זה, בסוף מגיעים לשם וזה קשה. זה קשה להוציא ויש ויכוחים על איך לעשות ומה לעשות. ועם כל הוויכוחים האלה, כמו שהרצי סיפר לנו, בתוך החדר דיונים או בתוך חדר מפקד היחידה, מכות, אמנואל מתווכח עד הסוף, עד הסוף. אין אצלו יוצאים, חיבוקים, יאללה בוא נלך ביחד לשתות משהו, לאכול משהו. וזה באמת קשר אמיץ. ובתוך הספר, אחד הסיפורים באמת המצמררים, זה באמת מבצע שהרצי ואימנואל ביחד צמודים, מובילים כוח בלב מדינת אויב, ומגיעים שם לסיטואציה, הם מתקרבים לאיזשהו מתקן שהם אמורים לחדור אליו, ויש פטרולים של האויב, חיילי אויב מסביב, הם אמורים להיכנס ולצאת כדרכה של סיירת מטכ"ל, בלי שאף אחד יודע, בלי אף יריעה, כאילו, ולא נודע כי בא אל קרבו. ובאמת, אמנואל והרצי צמודים, הולכים בשקט, ופתאום שומעים רחש בין השיחים. ברגע אחד הם נופלים, נעלמים, לא נושמים, לא משביעים שום רעש. זיהו אותם, זאת אומרת, אחד הפטרולים זיהה אותם. והרצי אומר לנו, אנחנו במרחק של 5 מטרים מהבן אדם. עכשיו, זה או שאנחנו מוציאים את הנשק, הורגים אותו בשנייה, אבל משם זה מתלקח, ואתה נמצא באירוע, מגה אירוע. מגה אירוע, אתה מאות קילומטרים מהגבול, ואתה לא יודע מתי יגיע סיוע ואיך, ואם צהל רוצה להיכנס לדבר כזה, אתה לא יודע איך זה נגמר הדבר הזה. ויש בסיפור הזה משהו מדהים, כי בסופו של דבר הם שוכבים שם, מתחת לבחור הזה, 40 דקות. 40 דקות של דממה, הרצי אומר, ברמה שכשאורי גורדין ישב בתצפית וראה אותם עם אמצעי ראיית לילה, מדבר איתו בקשר באוזנייה, ואוזנייה של סיירת מטכ"ל היא בווליום מאוד מאוד נמוך, הוא אומר, אנחנו הרגשנו כאילו צועקים עם מגפונים לידינו, עוד שנייה הוא שומע. והוא עושה, יש שפה של טקטוקים כדי לא להתגלות, אז הוא בטקטוקים מסמן לגורדין, אין דיבור בקשר, דממה. ו-40 דקות האלה זה משחק של לקרוא את הראש של האויב. ובשביל זה, אמנם הרצי הלוי הוא מצביא גדול והיום הוא הרמטכ"ל, אבל הוא אומר, שם הרגשתי שכמה טוב שאימנו לידי. כי אם יש מישהו שיכול להבין מה מתרחש עכשיו בראש של אותו לוחם אויב שעומד מעליהם עם נשק, איך צריך, אימנו היתרון שלו היה לא בקליעה הכי טובה עם הנשק או בהסתערות הכי טובה, היתרון שלה היה בהבנה שלה מעבר, בדברים שהם כאילו לא צבאיים, לא ירוקים, מה שנקרא, לא של רמטכ"לים וזה, אלא יכולות מעבר של הבנה אנושית של דברים, של כמה שאפשר לפרט, אבל אני חושב שהצופים יכולים להבין. ואת הדבר הזה הוא הביא שם, וחלפו 40 דקות, ואותו לוחם הסתובב, חזר חזרה, הביא תגבורת, ועכשיו שוב הרצי נמצא במצב של, אוקיי, זה רק הולך ומדרדר, זה נהיה יותר מסוכן, הם אומנם התרחקו כמה מטרים אחורה, אבל עכשיו הם באו עם פנסים, עכשיו הם... ובאותם רגעים, שוב אמנואל מציל את המצב. הוא מתרגם לו בשקט, עכשיו ממרחק של כמה מטרים יכול לתרגם לו בשקט, מה אותם חיילים, חיילי אויב מדברים. הוא מספר לו, הם אומרים, עוד פעם שמעת איזה כלב, מתחילים להתבדח על חשבונו של אותו חייל. הוא מבין את זה, הוא אומר, אוקיי, נשארים פה עד שהם נעלמים וממשיכים במבצע.
ובעצם היכולות מעבר האלה, זה מה שאימנואל הביא איתו ליחידה, וזה באמת אחת הנקודות, אני חושב, של הרצי הלוי ושל אימנואל, שככה חיברו אותם, תראינו את זה ממש שוכבים, אחד בתוך השני 40 דקות, ומחכים מה יהיה, זה באמת נקודה שיכולה להסביר את הדמעות האלה שדיברת עליהן. יש לי אימנואל משפט כזה, אם זה קשה, תעשה את זה. אם זה בלתי אפשרי, תדחה את זה קצת. זה משפט שהוא כתב לעצמו בשיחה שהוא הכין לחבר'ה של מכינה. כלומר, אין לך מגבלות וגם הכל מיידי. זאת אומרת, לא להתחיל עם הדחיות, כן, יום אחד אני אעשה ככה, אתה מאמין במשהו, אתה חושב שצריך לעשות אותו? עכשיו. אי אפשר עכשיו? עוד קצת זמן, אבל תעשה את זה. וזה אני חושב הצבא החזקה של אימנואל, ויש על זה עוד סיפורים מדהימים בספר סביב החטיפה של גלעד שליט, אבל זה בעיניי צבא החזקה מאוד שלו. מה שיכול אולי נראה לי קצת לנחם אותנו בתוך הדבר הזה, זה הידיעה שגם ברגע שאנחנו מדברים, כמו שסילביה אמרה, יש הרבה אימנואל בכוחות הביטחון, בעם ישראל, שאני מאחל לנו שלא נשמע עליהם לעולם, כי זה אומר שהם יאריכו ימים. לצערנו אנחנו שומעים רק ש... נכון, אבל באמת צריך לדעת את זה. היה לנו את ההזדמנות החד פעמית, האנשים האלה שדיברנו איתם יצאו מהמחילות לשעה, שעתיים לדבר איתנו והם חזרו, הם לא יופיעו ואף אחד לא ישמע עליהם. הייתה לנו הזדמנות חד פעמית לראות את האנשים האלה, ואני כל הזמן חושב על זה בראש. רגע, זה בן אדם שמה שהוא עשה זה גדולות ונצרות, והוא יודע שהוא לעולם לא יקבל קרדיט, והוא בסדר עם זה. הוא לעולם לא יקבל קרדיט. זה מה שנקרא לשמה.